אז מה קרה עם אריק? אריק נשאר במלחמה. אריק נשאר במילואים. נשאר בצבא. יצא, לא. מה? אני חושבת שהוא יצא מהצבא. לדעתי אז הוא הלך לפוליטיקה, לא? כן. הוא נכנס לפוליטיקה לפני המלחמה. הוא הקים את הליכוד לפני המלחמה. לפני המלחמה? לפני המלחמה. הוא, אריק, יצא מהצבא מפני שלא רצו למנות אותו רמטכ"ל. למה לא רצו למנות אותו רמטכ"ל? כל האלופים שנאו אותו. כל האלופים, בלי יוצא מן הכלל, שנאו את אריק שרון. שרון התייחס למקומו לזבל. הוא הבליט את העליונות, הוא מת העליון עליהם. אישיות הרבה יותר חשובה ויותר חזקה, עם השקפת עולם משלו. והתייחס לכל האלופים בבוז, שהוא לא טרח להסתיר. וכולם שנאו אותו. כך שהגיע הזמן שהוא יהיה רמטכ"ל, הייתה חזית אחידה שכל האלופים שעשו למנות אותו רמטכ"ל. כשאריק ראה שהוא לא יהיה רמטכ"ל, הוא פרש, הפך לאזרח, ואז בא לו הרעיון להקים את הליכוד. אריק אמר, כדי ש... הימין יתפוס את השלטון, הימין צריך להקים מפלגה גדולה שתוכל לשכנע את הציבור שהיא מסוגלת לשלוט. ואז הוא נכנס למפלגה הליברלית. למה מפלגה ליברלית? מה לאריק שרון למפלגה ליברלית? שום דבר, רק שמפלגה ליברלית לא היה מנהיג כזה בולט. הוא חשב שהוא השתלט על מפלגה ליברלית בקלות, אותו אישיות ידועה, אלוף בצה"ל. אז הוא הצטרף למפלגה הליברלית, ובתור מנהיג במפלגה הליברלית, הוא נטל יוזמה להקים את הליכוד. והרעיון של אריק היה, כפי שהוא הסביר לי, בחדר הזה לא פעם ולא פעמיים. הרעיון היה לליכוד והליברלים לבד לא יגיעו לשלטון. אלא אם כל הימין יתאחד, יש להם סיכוי לנצח את מפאי. כל הימין, מה זה היה כל הימין? היה חירות והליברלים, שכבר היו מאוחדים בתור סיעה בכנסת, היה להם סיעה משותפת בשם גחל, אבל היו שתי סיעות קטנות לידם. אחד היה המרכז החופשי של שמואל תמיר, ואחד היה הרשימה המלכתית של שרידי הנאמנים של בן-גוריון, שרידי רפי, אלה שלא חזרו למפאי לפני המלחמה, או אחרי המלחמה. תוכנית שהיה לאחד את כל אלה למפלגה אחת. שאלתי אותו, תגיד לי, מה ההיגיון בזה? חירות וליברלי כבר מאוחדים. שתי המפלגות הקטנטנות האלה זנבות לא מוסיפות שום דבר. אז הוא אמר, אתה לא מבין. הציבור רוצה לראות שכולם, כל הימין מאוחד. ולכן שתי המפלגות הקטנות, שבאמת לא היו שוות הרבה, מבחינה אלקטורלית, הם צריכים להיות בפנים וצריכים להיות ליצור תמונה שכולם יחד ושיש כאן משהו חדש. לא סתם עוד פעם מפלגות ראשונות, משהו חדש ממש, הוא צדק בזה.